שלום לכולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם מסר לשבוע שבין ה-17 לדצמבר לבין ה-24 לדצמבר 2016. המסר שאנחנו נדבר עליו מבוסס על מהלכים אסטרולוגיים בשמיים, אבל הוא מסר רוחני וכללי לכל המזלות. אז מה יש לנו השבוע? קודם כל דיברנו, קראתי למסר הזה באהבה, רק באהבה. איך אהבה יכולה לשנות לנו את החיים? אז... בעצם כבני, כבני אדם אנחנו רגילים תמיד להסתכל החוצה. פרטי משמע, אבל באו התורות ההרמטיות ובעצם לימדו אותנו את חוק השיקוף. כפי שבחוץ כך גם בפנים, כפי שלמעלה כך גם למטה, כפי שבשמיים כך גם בארץ, כפי שבאדיר כך גם בזעיר. ובעצם אנחנו מדברים פה תמיד על הכוכבים, אוי שלום ג'ורג'יה, מה שלומך? תח לא ראינו מזמן. הכל טוב? מה את אומרת? את רוצה לבוא לפה? או לא? כנראה שלא. או שכן. קיצר, אנחנו תמיד מדברים פה על הכוכבים, אבל הפעם אני רוצה בכלל להתחיל לדבר, לדבר על כוכב אחד אחר, על כדור הארץ, ש... הוא הכוכב שמעניק לכולנו בית. אנחנו נמצאים בעיצומו של מחזור שהתחיל בתחילת 2011, כאשר התחילו המחאות החברתיות מסביב לעולם, המהפכות, המרידות, כאשר בעצם צדק שמדבר על חוכמה ופתיחה של ה... אופקים שלנו ועליית מדרגה בידע שלנו ובפילוסופיה שלנו ובאמת שלנו לגבי איך שאנחנו צריכים לחיות את החיים, כשהוא היה צמוד אל אורנוס שמדבר על הקדמה, מדבר על המוח הגבוה, מדבר על העתיד, מדבר על השינוי שחייב להיעשות כדי שנתקדם, על המרד בישן. כשהם היו צמודים, התהליך של המחאות וההפיכות בעולם התחיל, וכיום הם נמצאים אחד מול השני, 180 מעלות, אחד מול השני. ומה שזה אומר, זה שאותו תהליך בעצם ממשיך לחלחל ו, ולשנות אותנו תוך כדי. התודעה האזרחית גדלה ומתעצמת. אנחנו פתאום מבינים שאקולוגיה קשורה לעוני, קשורה לזיהום, קשורה למלחמות, קשורה לחיות, קשורה לזכויות, קשורה לחברה. הכל קשור. כל המאבקים שלנו. מושפעים אחד מן השני, אנחנו מושפעים אחד מן השני, ולכן אין לנו יותר את האפשרות לעצום עיניים מול הרוע. אין לנו את האפשרות להיות ותרניים. בגלל שאנחנו חיים על כדור אחד עגול, וכולנו מושפעים מכולנו, הכל צריך לעשות בצורה טובה והרמונית יותר. הכל צריך לעשות בצורה שחושבת לא רק על עצמנו, אלא גם על הדורות הבאים. ומי שחושב שהוא יכול בעצם להשמיע את הציוץ שלו, רק פעם בארבע שנים כשהוא שם פתק בקלפי, הצחיק אותי. כי מי שלא קם ונאבק על הנושאים שחשובים לו כרגע, בזמן הזה, ויהיה הנושא אשר יהיה, צריך להזכיר לו את המשפט המופתי של אדמונד בורק, כל שדרוש כדי שהרוע ינצח, הוא שאנשים טובים לא יעשו מאום. ואנחנו מבינים יותר ויותר את המשפט הזה. אנחנו מבינים את זה יותר ויותר שצריך לקחת אחריות בעצם. השמש נכנסת לגדי ומזל טוב לכל הגדיים. אנחנו מבינים שאנחנו צריכים להתבגר. אנחנו מבינים, מבינים שיש פשוט דברים שלא עובדים ושחייבים להשתנות בהם. שלא הוכיחו את עצמם במבחן הזמן. הכל נהיה שקוף ומיידי יותר. אנחנו מקבלים פרספקטיבה אחרת, השמש צמודה למרקורי שהולך להיכנס לנסיגה. ובזמן הזה, בישראל ובעולם בעצם לאומים רבים מתכוננים לחגוג חגים של אור ושל שמחה ושל אהבה בזמן שבעת העתיקה החגים שנחוגו היו חגים שסימלו את ניצחונו של האור על החושך, בדיוק כאשר החורף הופך לשחור וקודר ביותר. ואין ספק שההקבלה היא לא מקרית, היא לא מקרית, כי הרי הדתות החדשות יותר אימצו את העקרונות הישנים לתוכן. אבל בעצם בזמן הזה אנחנו יכולים אה, להיזכר מחדש בדברים שהכי חשובים לנו. להיזכר מחדש שאנחנו בעצמנו, כמו שנאמר בחנוכה, אורות קטנים. אבל כולנו ביחד איתנים. אנחנו נכנסים לתקופה שבה מרס, כוכב הפעולה שלנו, נכנס לדגים. וזה זמן שבשביל אחדים מאיתנו יכול להיות תקופה של אינקובציה, של... הבשלה של סטטיות באיזשהו, של פסיביות באיזשהו מובן, אבל שמובילה לאיזשהו לידה של משהו, של לחיצה של משהו החוצה. ויש כאלה שלא יצטרכו את תקופת הדגירה הזאת, שפשוט כבר עכשיו יכולים לקחת את הפעולה שלהם ואת המעשים שלהם ואת היוזמה שלהם ולהתחבר דרכה אל ההמונים, אל המסות, אל הציבור. וזה יהיה זמן שנוכל לפעול בו בצורה קולקטיבית. שוב, מרס נכנס לדגים. ועם כל זאת, אנחנו מבינים שכמין אנושי, אנחנו צריכים לקחת אחריות, שאין פה בריחה יותר מהאחריות האישית, שהיוזמה חייבת להישאר אישית. אוי, אני נוגע במיקרופון, אני בטח עשיתי לכם רעשים, <laughs> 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 אני מצטער. אז אני אגיד את זה עוד פעם. עם זאת, אנחנו מבינים שכמין אנושי אנחנו חייבים לקחת אחריות, שאנחנו לא יכולים להתיר את האחריות הזאת לאנשים אחרים יותר, שאנחנו לא יכולים לפסוח על עצמנו, שאנחנו משפיעים, שאנחנו צריכים להשתתף בסיבוב של רל גל הענק הזה, בשביל שדברים נוראיים לא יקרו. ואנחנו מבינים שדרך החלחול של היוזמה הזאת, האינדיבידואליות הזאת, לתוך המקומות המעשיים שלנו, אנחנו נעשה עסקים אחרת, אנחנו נעשה את מהלכי היומיום שלנו בצורה שונה, ככה שהפסיפס שייווצר מהם בסופו של כל יום יהיה טוב יותר, יהיה הרמוני יותר. ממש עכשיו, בתחילת השבוע, מרקורי נכנס לנסיגה ומאפשר לנו בעצם לראות דברים מנקודת מבט שונה, לקבל תפיסת עולם הוליסטית יותר, מיודעת יותר, רחבה יותר על דברים, להבין טוב יותר לאן אנחנו צריכים להתקדם. והוא נכנס לנסיגה בגדי, עוד פעם, המקומות שבהם אנחנו צריכים להתבגר, המקומות שבהם יש לנו קרמה בהם, המקומות שבהם אנחנו מבינים, הוא הרי נכנס לנסיגה בצמידות לפלוטו, שאם אנחנו לא נתקן את מעשינו, מעשינו עלולים לגרום לחורבן שיגיע בעקבותיהם, שיכול להיות לא נעים גם לנו. אז זה זמן, הרי גורל, והעצה שלי, כי כבר בשבוע הבא מרס יהיה על זנב דרקון, השמש תהיה במרובה לחירון, זה זמן שבו המעשים שלנו עלולים לבוא ולנשוך אותנו מאחור. אז העצה שלי, היא להקדים תקופה, <laughs> להקדים תרופה למכה ולנקות את הזבל הזה מהבית שרק עומד שם ומסריח אותו כבר עכשיו. ואיך לעשות את זה? באהבה, רק באהבה. להתראות.